תודה רבה, אני שמח להיות כאן. עברית? יש. אז אני היום אדבר איתכם על מכרזים, אז בואו נתחיל בלהריץ מכרז. אז אני אקרא לכם את השרבוט כלב הזה, אתם תהיו הקונים, אני המוכר, ואני אתחיל להציע מחירים. אז מי שרוצה... אם אפשר לא לשאול שאלות בצ'אט, אלא... אוקיי, אחלה. אז אני רוצה לקנות את השרבוט הכלב הזה ב$5, 5 שקלים. מישהו? 10 שקלים? 100? קיוב שלך? 1,000? זה 1,000 שקלים. 10,000? שקלים. 10,000? גם יקרים. אוקיי? ואיך התשובה שלכם תשתנה אם אני אחשוף קצת פריט מידע הבא? אז זה שרבוט של פיקאסו, הוא שווה קצת יותר מ-1,000 שקלים, וזו דוגמה שמראה שההנחה הסטנדרטית שהשחקנים הקונים יודעים את הערך שלהם למוצר לא תמיד תקפה, לפעמים זה תלוי במידע שאין להם. ואכן רואים ש-Entirely Private Values, שזה המקרה ששחקנים יש להם ערך שהם יודעים אותו, הוא פרטי להם, זה מקרה קיצון בעצם. ובדרך כלל יש איזשהו קומפוננטה פרטית וקומפוננטה משותפת לשחקנים, לערך שלהם. ובנוסף לזה גם לשחקנים שונים יש different amount of private information. כל אחד יש מידע אחר בקשר למוצר. וזה לא תקף רק למכירת חפצי אמנות, ותקף גם למקרים כמו מכירת סטוק נפט, שהקונים לא יודעים כמה נפט יש באדמה. הם יכולים לעשות איזו מדידה, אבל אין להם מידע מדויק. אפשר לחשוב גם על כל מיני פלטפורמות שבהן חברות מנסות למכור מוצרים לקונים בצורה מכוונת, אונליין. מיוט. מישהו שם מפריע לאלה שמובן. אוקיי. אז אפשר לחשוב על סטינגס שבהן חברות רוצות למכור, לפרסם פרסומות לשחקנים שנמצאים אונליין, אז אולי לנייקי יש מידע שאומר לנו אמור לגרום לטסלה לרצות לטרגט משתמש מסוים. זאת אומרת, זה גם סטינג שבו לכל חברה יש מידע חלקי על הערך של המוצרים. אפשר לחשוב על בעצם כל אונליין מרקט פלייס שבהם לשחקנים אין גישה למוצר עצמו. כל אלו זה סטינג של מידע חלקי וזה מאוד נפוץ. ואכן זה סטינג מאוד חשוב בכלכלה, הוא נלמד, אבל מקרים מאוד פשוטים נלמדו. כמו נניח ישנו אקסור אחד שמוצר למכירה, מכר זה פטור, והצערנו אם אנחנו רוצים לפתור מקרים יותר כלליים, אז יש הרבה תוצאות אי אפשרות. והיום אני אספר לכם איך השגנו את התוצאות הכלליות הראשונות, בשימוש של טכניקות של אלגוריתמי קירוב. אז ה-overview של הטוק היום, אני אתחיל בלהציג את ה... ואז אני אספר על שני תחומים של מידע חלקי, ואני אקנח ב... לרמוז על כיוונים אפשריים עצמיים. אז מה זה ה-retail apocalypse? 2017 הייתה שנה מאוד טובה לכלכלה, ועדיין ראו שבפועל הרבה קניונים בארצות הברית נסגרו. פשוט לא היה בהם מספיק עסקים, והסיבה לכך זה שהשחקנים, הקונים, עוברים לקנות בצורה מכוונת. אז באמת אנשים נוטשים את הקניונים, לכן הם נסגרים. ואכן רואים שעם הזמן כמות האנשים שעושים קניות בצורה מכוונת הייתה בצורה דרסטית למישהו שנחוש מה קרה בחצי הראשון של 2020. אז כמובן זה תהליך בלתי הפיך והמשתמשים עוברים יותר ויותר לקנות בצורה מכוונת. אז אכן בכלכלה המודרנית יש לנו פלטפורמות עצומות עם המון קונים, המון מוכרים והמון המון מידע, ויש לנו כאלה פלטפורמות מאוד טבעי לקחת פרספקטיבה חישובית כשמתכננים אותן. אני רוצה לטעון שגם אם אנחנו מסתכלים על תכנון אלגוריתמי מודרני או תכנון אפליקציה מודרני, צריך להיות אכפת לנו גם משיקולים של אינסנטיבס. לדוגמה, כולם מכירים את אובר, זו פשוט אפליקציה שעושה מאצ'ינג בין רוכבים לנהגים בצורה יעילה, אבל הנהגים שמו לב שאם כולם סוגרים את המחשבים שלהם באותו מקום בצורה מתואמת, הם גורמים לזה שהביקוש ירד בצורה מלאכותית והמחירים שהם יקבלו יהיו הרבה יותר גבוהים. ובאמת רואים את זה בוושינגטון די.סי בשדה תעופה,
ראו נהגים מסדנה אחד לשני לחברת המכשירים, ואחרי שהם קיבלו את זה, כולם סימנו אחד לשני להליק אותם חזרה, והם קיבלו מחירים יותר טובים. אז באמת אי אפשר להניח שהאינפוט לאלגוריתמים המודרניים מגיע ממקור חסר כוונות. צריך להניח שהרבה פעמים שהקלט מגיע ממקור אסטרטגי, ובשביל למדל את זה, אנחנו לוקחים את הפרספקטיבה של Game Theory. זה בדיוק מה שעוזר לנו למדל את זה יותר. אז באמת חום המחקר שלי זה החיתוך בין כלכלה למדעי המחשב, ואני משתמש גם בטכניקות חישוביות וגם בטכניקות מכלכלה כדי לחשוב על הבעיה. אז להיכנס לתור הפרטים, הייתי מחלק את המחקר שלי לשלושה תחומים כלליים. אחד זה mechanism design ומודלים, שמכניזם דיזיין זה תכנון אותם אלגוריתמים שמניחים שהאינפוט לא מגיע ממקור, מגיע ממקור אסטרטגי, מה נתן לנו, ואנחנו משתמשים הרבה פעמים במידול של לקוח מעולמות האלגוריתמים והאופטימיזציה כדי להתקדם בבעיות האלו. אונליין אלגוריתם אקונומיקס, שזה תכנון שווקים למקרים שהקונים באים בצורה מכוונת לאורך זמן, ולא כולם נמצאים באותו זמן בשוק, כמו שהרבה קורה בסטינג של אינטרנט. ו-Machine Learning Enabled Mechanism Design, שבו אנחנו משתמשים בכלי Machine Learning כדי לפתור בעיות כלכליות פשוט. אז היום אני אדבר על עבודות מהתחום הזה קצת ומהתחום הזה. אז היום אני אדבר הרבה על מנגנונים. אז מה זה מנגנון? מה זה מכניזם? אז מנגנון זה אלגוריתם שרוצה למקסם איזה פונקציה מטרה כלשהי, אבל הקושי כאן הוא שאין לו גישה ישירה לקלט. נניח אם שחקנים רוצים לקנות מוצר ויש להם שווי למוצר, האלגוריתם לא יודע את השווי שלהם למוצר, מה שהוא מקבל זה גישה עם ביטס. אז כל שחקן נותן למנגנון, מכריז כמה שווים לו כל המוצרים, ובתמורה המנגנון קובע אלוקציה, מי מקבל מה, ותשלומים כמה כל שחקן משלם. ומניחים שכמה ששחקנים נהנים מהתוצאה, זה כמה נהנים, מה שווי בדולרים, בשקלים או דולרים שלהם לתוצאה, למוצרים שהם קיבלו, פחות כמה שהם שילמו. לדבר הזה קוראים surplus, וההנחה היא שהם רוצים למקסם את החלק הזה. זה בעצם כמה שהם נהנים מהתוצאה. ומנגנון truthful, אם לכל שחקן, אם הוא אומר את האמת למנגנון, את השווי האמיתי שלו, את הווליאציה האמיתית שלו למנגנון, הוא מקסם את הערך הזה. ואם באמת יותר משתלם לשחקן להגיד את האמת למנגנון, אנחנו מניחים שיעשה את זה. לדוגמה, בטח כולכם פה מכירים, אז נניח אנחנו רוצים למכור את התמונה היפה הזאת של מונוליזה, ורוצים למקסם את הערך של הזוכה, אז כל אחד יגיד למנגנון כמה התמונה הזאת שווה לו, ובגלל שאנחנו רוצים למקסם את הערך, נביא את זה לשחקן שאומר את הערך הכי גבוה. שזה בידר 3, נקרא זה. ואם הוא היה משלם את הערך שהוא אמר, אז קל לראות שזה לא truthful, כי לפעמים קצת שווה לו להוריד את המחיר כדי לשלם פחות, אבל אם הוא שלם את המחיר השני הכי גבוה, אז לא שווה לו פה לסטות, ואפשר לראות שמימוש כזה, שהשחקן הזוכה משלם את הערך השני הכי גבוה, זה בעצם מנגנון truthful, מקיים את התכונה הזאת. דווקא לא שווה לסטות. אוקיי? אבל היום אני אדבר על מקרים יותר כלליים, רק נקרא את המונליזה, אני אדבר על מקרים שבהם אנחנו מוכרים מוצרים שונים. יש לנו הרבה סוגי מוצרי מכירה. לסטינג הזה combinatorial options, ולכל שחקן יכול להיות שווי שונה לכל תת קבוצה של מוצרים. אז אולי אחד הוא אספן אמנות, רוצה לקנות הרבה מוצרים לבית שלו, ואולי אחד רוצה רק מוצר אחד לקיר שלו, הוא לא אמור, הוא משתמש רגיל. והמטרה שאני אדבר עליו רוב ההרצאה, זה מקסם את ה-social welfare, שזה סכום הערכים שהשחקנים מקבלים מהמשתתפים במנגנון. נניח אני מקבל תמונה ששווה $5, ועמוס מקבל תמונה ששווה לו $10, אז ה-social welfare במקרה הזה זה 15, זה סכום הערכים. אז היום אני מדבר על שני דומיינס של מידע חלקי. הראשון של השחקנים יש מידע חלקי, זאת אומרת השחקן יודע את הערך של התמונה, כמו במקרה של פיקאסו, אלא יש לו מידע חלקי עליו. והתחום השני זה זה של למנגנון יש מידע חלקי. אז אמנם אנחנו הרבה פעמים מניחים שלמנגנון יש גישה ישירה לביד של השחקנים, אבל זה לא תמיד המצב. כולנו מכירים את המנגנונים האלה שאנחנו רק רואים מחירים נגיד,
ולא עושים את זה בדיוק מה שמותן המנגנון. אז לא תמיד אפשר להניח שהמנגנון יש לו גישה ישירה למידע הפרטי של השחקנים. אז במקרה של השחקנים יש מידע חלקי, אני אתאר לכם איך השגנו את התוצאות הכלליות הראשונות, בשימוש בטכניקות שפחות מאלגוריתמי קירוב. במקרה שלמנגנון יש מידע חלקי על הערך של השחקנים, מנגנונים כאלו שבהם השחקנים לא נותנים תביד למנגנון, קוראים להם indirect mechanisms, ומנגנונים כאלו הם מאוד קשים למציאה. בספרות הכלכלית יש פתרונות אנליטיים למקרים מאוד ספציפיים, ואני אספר לכם איך השתמשנו בכלי machine learning כדי לתכנן את המנגנונים. ואני אתחיל עם הדומיין הראשון. אז שוב, הבעיה שלנו זה שהשחקנים לא יודעים את הערך של עצמם, והערך תלוי במידע שיש לשחקנים אחרים. וקונספט מאוד חשוב בתחום הזה, זה של private signals, סיגנל פרטי. אז נניח אנחנו מוכרים את שדה הנפט הזה, והבעיה היא שהשחקנים הקונים לא יודעים כמה נפט יש באדמה. הם יכולים אולי לעשות בדיקה, לעשות איזשהו טסט, ושאלה מערכה. אז נגיד, הוא יכול לעשות טסט, והוא מעריך שיש 50,000 חביות בשדה נפט, אבל המתחרים שלו לא יודעים. בגלל שהם מתחרים, הם לא רוצים לחשוף אחד לשני מידע. אז כל אחד עושה כזה טסט, ויש לו private signal, סיגנל פרטי, שנותן איזושהי הערכה על כמה, איזשהו מידע על כמה נפט יש באדמה. אבל אני רוצה לטעון שבסדים כאלו, צריך להיות אכפת לך ממידע שיש לאחרים. לדוגמה, השחקן עם הערכה הכי גבוהה, אם הוא ידע שיש לו את הערכה הכי גבוהה, צריך לשנות לו את הערכה, כי כנראה יש לו הערכת יתר. אז צריך להיות אכפת מהשאר הערכות של שאר השחקן. אוקיי? והמודל יותר כללי, זה של interdependent values, אז אנחנו מניחים שיש N שחקנים, ומוצר אחד במכירה, ולכל אחד יש סיגנל פרטי, SI, אפשר לחשוב על זה בתור נניח כמה נפט אתה מעריך שיש בשדה נפט. כל שחקן יש לו גם פונקציית ווליואציה, VI, שהיא ידועה למוכר, המוכר יודע מה הפונקציה הזאת, והיא מפה את כל המידע של כל השחקנים לערך עבור אותו שחקן. אוקיי? אז שוב, זו פונקציה שלוקחת כל המידע של כל השחקנים ומפה את זה לערך, מניחים שהיא מונוטונית לא יורדת בכל הסיגנלים. לדוגמה, אפשר לחשוב על הפונקציה של מהחבל שלי מכל הסיגנלים, זה הערכה שלי של כמה אני אוהב את המוצר, את התמונה, פלוס איזשהו weighted sum של הערכות של אחרים, כי אני יכול לא למכור את התמונה אחר כך. אוקיי? ואני רוצה להדגיש, שני אלמנטים מאוד לא כללים במודל הזה. אחד זה שאנחנו מניחים שרק סוג אחד של מוצר נמכר, והשני שאנחנו מניחים שאיכשהו המוכר בצורה פלאית יודע איך השחקנים ממפים את המידע לערך של עצמם. אז שני אלו הערכות, הנחות מאוד חזקות, ובשביל לטפל בהם אנחנו נסתכל על הזווית של אלגוריתמי קירוב. אז המטרה שלנו זה למקסם social welfare, ולצערנו אם עושים רוויקסציה לאחת מההנחות האלו, יש הרבה תוצאות אי התכנות מאוד קשות. אי אפשר להשיג את הדבר האופטימלי ממש, אז הגישה שלנו זה אם אי אפשר לעשות את הדבר האופטימלי, אז אנחנו נרצה לקרב אותו. אז הגישה שלנו זה, ושוב, התוצאות האלו הן לא חשוביות, הן פשוט אפילו גיים תיאורטיק, אי אפשר לכל מנגנון, אפילו אם יש לו זמן ריצה מתנגבל. אז אנחנו רוצים קירוב ל-social welfare, מנגנוני קירוב, אז מנגנון M הוא אלפא קירוב ל-social welfare, הוא אלפא גדול מאחד, אם לכל פרופיל סיגנל למידע S וכל value S של השחקנים B, ה-welfare שהמנגנון מקבל לתוחלת, ולפחות אלפא קירוב ל-welfare אופטימלי שהמנגנון היה יכול לעשות ולקבל אם הוא יודע את כל המידע בעצמו. ואנחנו רוצים שאלפא יהיה קטן ככל הניתן. שאלות? מה זאת אומרת שזה פוסטיבול כאילו למקסם אם הסושיאל וולפר מסדר יותר, אתה נכנס לדעת שאולי אפשר להשיג אותו, כאילו אין בעיה חשובה? אז אתה לא יכול להשיג את הדבר הזה. אתה יכול להשיג אולי את הוולפר הכי טוב של מנגנון טרוספול, אבל גם זה לא ידוע, בגלל שזה בעיה כזו קשה, גם זה כאילו תוצאות אין מספיק כלכלית. אמרת,
מעבר לקושי חישובי אני מבין, אבל אני רוצה שאם קושי חישובי זה עדיין קשה. אז זה קשה לעשות את הדבר הזה, אי אפשר לעשות את הדבר שהמנגנון היה יכול לעשות אם הוא לא היה צריך לעשות. אוקיי, אז אנחנו נסתכל על זה מהזווית של קני. אז רק לבדה, הוולפור האופטימלי, הוא היה לוקח את כל האסים, וחשב את הוואליו, ואז נותן לזה של הוואליו הכי גבוה את האייטם ההקריט, וזה... אם זה אחרת, כן, אם זה הרבה, אז עושה איזה אלוקציה. זה אלוקציה. נכון. וזה במקרה שהסיגנלים יודעים, נדבר גם קצת על המקרה שהוואליואשן לא יודעים. שלא רק הסיגנלים לא יודעים, אבל הוואליואשן זה עצמם. ה-value function, אנחנו מניחים שהיא מונוטונית עולה בסיגנל, כן. ניתנת לחישוב ונותנת לאופטימיזציה. אז כן, כשניתן לחישוב, לפעמים נדבר גם בחלק, בפתרון שלנו, אנחנו משלול את ה-valuation נגיד, אנחנו מניחים לשאת queries ל-valuations, כי אנחנו רוצים שיהיה דיווח של ה-valuations. אז מה התוצאה שלנו? אז בשתי עבודות השגנו את המנגנונים הראשונים שהשיגו קירור במקרה של combinatorial options, שיש יותר מסוג אחד שנוצר למכירה, ובמאמר חדש השגנו את התוצאה קירור הראשונה למקרה שהוואליואציות, הפונקציות, לא ידועות למוכר, הן מידע פרטי של השחקנים. אוקיי? לפני שנדבר על מה אנחנו השגנו, אני אדבר קצת על מה היה ידוע. אז קודם כל אני רק אציין ש... איזשהו מבנה לפונקציה ווליואציה תכרחי להשיג משהו. בלי שום מבנה, אז אי אפשר להשיג שום דבר, פונקציה כלליות. והמבנה הכללי שניחו לפונקציה האלו בסופט הכלכלית, קוראים לו סינגל קרוסינג, שאני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אני רק אציין שזה בדיוק התנאי שמאפשר מימוש אופטימלי, של המקרה שיש רק מוצר אחד למכירה, והפונקציה ווליואציה ידועות לשחקנים. ואנחנו רוצים לעשות רלקסציה לתנאים החזקים האלו. אז אם עושים רלקסציה לתנאים האלו, אז נראה שסינגל קרוסינג זה לא מה שאנחנו רוצים. כי נגיד, אם אנחנו מניחים שהפונקציות ווליואציה הן פרטיות לשחקנים, אז בעצם אף מנגנון, אפילו שנקיים סינגל קרוסינג, לא יכול להשיג יותר טוב אין קירור. זה בעצם להביא את זה לשחקן אקראי. ואם אנחנו מגבילים את עצמנו שנייה למנגנונים דטרמיניסטיים, אז עם התנאה הזה אי אפשר להשיג יותר טוב מ-N פחות 1 עבור combinatorial options. עבור מנגנון רנדומים אין לנו עדיין תוצאת אי תכנות, אבל אני חושב שזה גם יהיה תקף למנגנון רנדום. בעצם זה לא התנאי שאנחנו רוצים. אז אם זה לא התנאי שאנחנו רוצים, מצאנו, חיפשנו תנאי חדש, שכאן מבינים, שאנחנו קוראים לו סבונולריטי אובר סיקוונס. אז קצת אינטואיציה על התנאי הזה, הסינגל קרוסינג בעצם נותן לנו את היחס בין סיגנל יחיד של שחקן אחד, מידע יחיד, לכל הוואליואציות. והוא לא נתן לנו מספיק מבנה של ווליואציה אחת לעבוד איתו. הוא לא נתן לנו מספיק מבניות, וסמולריטי נתן לנו את היחס בין סט של סיגנלים לווליואציה אחת. אז זה הרבה יותר נתן לנו מבנה על הווליואציה היחידה הזאת כדי לעבוד איתה. ומה שנחמד שאנחנו שמנו לב גם, זה שאם מסתכלים על הרבה דוגמאות בספרות הכלכלית, אז התנאי הזה מאוד הגיוני, מקיימות אותו. אז התנאי שלא רק מצאנו, גם הוא הגיוני בקונטקסט, פאו במקרה. אז אתן לכם קצת יותר אינטואיציה לתנאי הזה, או להסביר לכם מה הוא. אז פונקציה ווליאציה VI היא סמולרל אובר סיגנלס. אם נניח נקבל איזה שחקן J, נסתכל על סט הסיגנלים, על וקטור הסיגנלים שכל השחקנים חוץ מ-J, S-J. אם S-J יותר נמוך, אז אכפת לנו יותר מהסיגנל של J, אנחנו יותר רגישים לסיגנל של J. בתור דוגמה ציורית, אז נניח ששוב אנחנו מוכרים את הציור של פיקאסו וכולם כבר יודעים שזה פיקאסו, חוץ משחקן אחד שחושב שזה שירות של ילד. אז אם השחקן הזה ישנה את הערכה שלו שזה פיקאסו, זה אמור להשפיע פחות מהמקרה שאף אחד לא יודע שזה פיקאסו, ואז מישהו, נגיד אני, אומר לכם שזה פיקאסו, זה ישנה את הערכה שלכם בצורה יותר דרסטית. ומתמטית, אז לכל שחקן I ולכל שחקן J, אם נסתכל על כל הסיגנלים שכל השחקנים חוץ מ-J, S-J ו-S-J פריים, אם S-J יותר נמוך מ-S-J פריים, אז העלאה של S-J בדלתא חיובית תשפיע על הווליאציות יותר במקרה שהסיגנלים גבוהים יותר. כן. זה לא עובד גם בכיוון הפוך, שאם אתה מאוד גבוה, S-J מאוד גבוה, אז גם שם אתה אולי המערכת יותר רגישה לערכית שלך? אז זה לא עובד בכיוון הפוך, רק לנמוך. רק לנמוך.
רק אם כבר נכנסת על מה אנחנו מאפשרים, אז אנחנו מאפשרים סטייה כפלית כאן, שאם אנחנו נאפשר סטייה כפלית של D, הרבה מהתוצאות שלנו גם יעברו למילוי התנאי הזה לא בצורה מדויקת. כן. זה לא אותה ש... נכון, נכון, בנגזרת. כמו שנגזרת מונוטונית, זה לא סקלר. סליחה. BI זה לא סקלר. זה פונקציה, סליחה. הנגזרת היא... אז הנגזרת עם הסיגנל יותר נמוכים, אני מזכיר שהפונקציה ב-SI יותר גדולה. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז בואו אני אספר לכם מה עשינו במתנה הזה. אז בעבודה ראשונה ראינו את התוצאות קירוב הראשונות למקרה הכללי של קומבינטוריאל אופצ'נס. השגנו ארבע קירוב בעצם למקרה מאוד כללי של קומבינטוריאל אופצ'נס. ובעבודה יחסית חדשה השגנו עם אותו תנאי, השגנו את התוצאה החיובית הראשונה למקרה שהפונקציות ועלויות של השחקנים זה לא מידע שהמוכר יודע, זה מידע פרטי שלו. אוקיי? ובשביל לתת לכם קצת אינטואיציה איך אפשר להשתמש בסימולריטי הזה, אפשר להשתמש בתכונה המבנית הזאת, אני אדבר קצת על התוצאה הזאת, אבל אני אפשט את זה קצת יותר ואדבר על המקרה של אנחנו מוכרים רק מוצר אחד. אוקיי? כמה עם בעיית האופטימיזציה הכל ידוע? אתה עדיין? אז אם הכל היה ידוע, אז אני חושב שכן, זה בעיית האופטימיזציה, זה בעיה של לפתור אלוקציה קשה. שוב, התוצאה שלנו לא חישובית. במקרים פשוטים זה יהיה חישובי, אבל זה כמו אפשר לחשוב על זה אם אתה מכיר BCG, אז כשאפשר לפתור את בעיית האלוקציה בצורה יעילה, אז אפשר גם לפתור את זה בעזרת מנגנון של טרוסבול. אוקיי, אז שוב אני אדגים לכם את המנגנון של המקרה שמוכרים מוצר אחד, אבל בעצם רעיונות דומים משיגים תוצאה הרבה יותר כללית. אז אנחנו רוצים למכור את הציור שלנו בקבוצת המקונים, אז בגלל מה שנעשה, נחלק את הקבוצות בצורה רנדומית לשתי קבוצות, בצורה אינפורמית, קבוצה אחת משיג את המידע, ונצטרך לתת מוצר לקבוצה השנייה, ובתקווה נשיג מספיק הערכה טובה של הערכים בקבוצה השנייה חלוקה הכללית הזאת, אוקיי? אז מה שנעשה, פשוט נחלק את השחקנים לשני סטים A ו-B בצורה אינפורמית ובלתי תלויה, אוקיי? אז מ-A נשיג את המידע ול-B נקצה, אז שוב, אנחנו נחלק אותם בצורה אינפורמית לשתי קבוצות, אז יש לנו את הקבוצה A שמנה נשיג את המידע ול-B נביא את המוצר, ולכל שחקן, שוב, עכשיו אנחנו במקרה שאנחנו יודעים את הפונקציה הוולואציה, לכל שחקן בסט B, בסט של הזוכים הפוטנציאליים, נחשב proxy value WI, שזה הוולואציה שלו עם כל הסיגנלים שסט A נותן לנו, עם הסיגנל שלו עצמו, כי זה יכול להיות שאנחנו במקרה של ה-private values שרק אכפת לו מהמידע שיש לו, ונאפס את שאר הסיגנלים. אוקיי? אז נחשב את ה-WI הזה לכל שחקן ב-B, ואחרי שחשבנו את זה, מה נעשה? נביא את המוצר לשחקן עם הפרוקסי ואליו הכי גבוה. ובתקווה שלנו זה ייתן הערכה טובה. אז עכשיו אני הולך להראות לכם למה אפשר לממש את המנגנון, את הלוקציה הזאת בצורה טרוספול, למה אפשר למצוא את השלומים שהפכו את זה לטרוספול, ולמה זה נותן קירוב טוב, למה זה נותן הערכה טובה. אוקיי. אז בקשר לטרוספולנס, נסתכל על איזה חלוקת פרטישן של השחקנים ל-A ו-B, ונסתכל על שחקן ב-A. האם לשחקן ב-A יש סיבה לשקר? האם לשחקן ב-A יש סיבה לשקר? אז שחקן ב-A לא מקבל אלוקציה בכל מקרה, אז אין לו סיבה לשקר בקשר למידע שלו? הוא יודע את זה. הוא לא יודע, הוא נותן את הביט לפני שהוא יודע מה החלוקה. אז זה גם מאפשר איזשהו אינסנטיבייזינג גם במקרה שהוא ב-A. אוקיי? אז בגלל שבמקרה שהוא ב-A הוא לא מקבל אלוקציה, זה ברור שזה טרוספול. זה לא משנה, לא? ועבור שחקן ב-B, אז בגלל ש-VI הוא מונוטוני עולה בסיגנלים, נשים לב שאם הוא נותן ביט יותר גבוה, עשר יותר גבוה, הפרוקסי ואליו שלו עולה, ולכן האלוקציה מונוטונית בביט שלו. ויש אפיון ידוע שאומר שאם יש אלוקציה שמונוטונית בביט של שחקן, ניתן למצוא בצורה בלק בוקס בעצם,
תשלומים שהפכו את המנגנון לטרוספול. אז בגלל שיש לנו תכונה של מונוטונית, אוטומטית במקרה של מוצר אחד, אנחנו מקבלים את, את התכונה הזאת החזקה של טרוספולנס. אוקיי? שאלות על הטרוספולנס? אוקיי? אז בקשר לפירוק, נסתכל על אי-סטאר, על שחקן עם הווליו הכי גבוה, לא באמת נרצה לתת את המוצר, אז מה הסיכוי שבכלל השחקן זה יהיה מועמד? אז בסיכוי חצי, בכלל נשקול לתת את המוצר לאי-סטאר. אני רוצה להגיד שבמקרה הזה, יהיה לנו ערכה טובה לערך שלו. אז באמת הטענה שלי, שקונדישנד על זה שאי-סטאר, השחקן שאנחנו רוצים לתת לו את המוצר בסט בי, ה-expected proxy value שלו, W-I-star, הוא לפחות חצי מערך האמיתי שלו. ובמקרה הזה, אם אנחנו באמת יש לנו את התנאי הזה, אז הזוכה, הוא יכול להיות שהוא לא I-star, אבל יהיה לו לפחות ב-expectation W-R שהוא V-I-star חלקי 2. לכן, אם בהסתברות חצי, אנחנו מקבלים קירוב חצי, אז הם מבינים לנו את הארבע קירוב. אוקיי, אז אני אראה לכם את הטענה הזאת. אז שוב הטענה שלנו, יש לנו פונקציה VI של extramural over signals, ונחלק, נקבע, זה קצת יותר יהיה כללי, נסתכל על איזה שחקן I, ועכשיו נחלק את כל שאר השחקנים בצורה אינפורמית לשתי קבוצות A ו-B, מ-A ניקח את המידע, את הסיגנלים, ונאפס את הסיגנלים של B, אני רוצה לטעון שה-expected value עם הסיגנל שלו, עם הסיגנלים של סט A וכל שאר הסיגנלים, לפחות חצי מהערך שלו. ונוסף את זה על ידי איזשהו ציור. אז בואו נסתכל על שני איבנטס. המקרה הראשון זה שעשינו את החלוקה הרנדומית הזאת ויוצא שזו קבוצה של שחקנים C, זו קבוצה שממנו ניקח את המידע. אני אקח כל סיגנלים של שחקנים ב-C ונאפס את כל הסיגנלים של שחקנים ב-D. אז במקרה הזה ה-proxy value יהיה VI של SI, הסיגנלים של כל סט C ויפוס שאר הסימנים. אז זה מקרה אחד. ועכשיו ניקח את המקרה השני שהם פשוט הופכים תפקידים. אז עכשיו ניקח את הסיגנלים של סט B ונאפס את הסיגנלים של סט C, אז הקבוצות שחקנים ייפכו את התפקיד. במקרה הזה הפרוקסי ואליו זה הדבר הזה, ועם סבולריות אפשר להראות שהפרוקסי ואליו במקרה הראשון אבל הפרוקסי ואליו במקרה השני תמיד יותר גדול מהווליו האמיתי. אוקיי? ומה שנחמד זה שהמקרים האלו קורים באותה הסתברות, אז לכן אפשר לעשות קפלינג בין שני האיבנטס ולאבד פקטור 2. אז בגלל שהם קוראים באותה הסתברות, אנחנו מאבדים פקטור 2, ואכן הוכחנו את הטענה שלנו. אז שוב, הוכחנו שהטענה שבהינתן שהשחקן הכי גבוה בסט B, ה-expected proxy value שלו, לפחות חצי מהערך שלו, ובגלל שאנחנו מקבלים את ההסתברות חצי, אז אנחנו מקבלים our group. ודיברת על מקרה של מכירת מוצר אחד, אבל בעצם אנחנו פותרים את המקרה יותר כללי, והקושי, חלק מהקושי במקרה הזה, זה שברגע שיש לנו הרבה סוגי מוצרים, אז אין אפיון נחמד כמו המונוטוניסטי של טרוספולנס. בעצם זה הרבה יותר קשה. אנחנו ממש צריכים למצוא תשלומים כדי להפוך את זה לטרוספול, וזה חלק מהאתגר במקרה הזה. ואני אדבר ממש בקצרה על התוצאה החדשה, מפאת קוצר זמן. אז חלק מהקושי בסטינג הזה, שהשחקנים יכולים לתת, לדווח ולואציות, אצל ולואציות לא נכונות. אז מאוד קשה, זה מאוד מגביל את מה שאפשר לעשות אותו מנגנון, ומאוד קשה להעריך valuations, אבל עם סבולריות אנחנו יכולים להראות שגם במקרה הזה אנחנו יכולים לתת הערכה די טובה, ויש איזה קשר לבעיית סוגת גרף נחמדה, זה עכשיו הופך להיות טכניקה ממש שונה, אבל עדיין זה התנאי שעוזר. אוקיי? אחרי נתחיל על הזמנים. אז תיארתי לכם איך השגנו את התוצאה הראשונה שמדברת על המקרה שיש לנו יותר מסוג אחד של מוצרים ועל התוצאה הראשונה שלא מניחה שהווליואיישן נגדים, אבל השאלה ה-Holy Grail, השאלה החשובה לדעתי, זה שילוב של שתי הבעיות האלו שלבד כל אחת מהן יש לנו איזושהי התקדמות, אבל השאלה של המקרה הכי כללי בעצם היא פתוחה לגמרי, ואני חושב שזה דעה מאוד מעניינת וקשה. כן, אני רוצה לשאול לגבי התוצאה שהראית עכשיו הראשונה. כן. אמרת, גם זה היה נראה, אני חושב שהבנתי שמשהו כזה, אני מבין מה אתה אומר, שזה לא הייתה תוצאה חישובית, זו הייתה תוצאה מבנית. נכון. עכשיו,
זה לא מעניין כלכלנו, כלומר למה זה אופן לספרות של מדעי המחשב? זה בעצם כנס, אז זה גם מעניין כלכלנים, עכשיו אנחנו מגישים את זה דווקא לכנס של, לג'ורנל של Operation Research כלשהו, של Mathematics of Operation Research, שגם כלכלנים מסכים על ג'ורנל הזה. וגם הכנס שבו זה הופיע, זה כנס שלאחרונה כלכלנים צעירים מגיעים עליו יותר ויותר, אבל כן, הבעיה העיקרית אני חושב בלעניין כלכלנים זה שאנחנו מעבדים פקטור 4 נגיד, ואז קצת אפוקסימציה זה משהו מילה קצת גסה בכלכלנים. אני חושב שתחת תנאים מסוימים, הגיוניים, אנחנו יכולים כנראה להראות כאילו הרבה יותר טוב, אנחנו הולכים ללכות יותר חזקות. אז אולי באמת שווה להרחיב את התוצאה הזאת, אבל כן. אוקיי, אז תיארת לכם את, את העבודה שלנו במקרה שהשחקן הוא יותר שלו. עכשיו אני מדבר קצת על המקרה שהמנגנון לא מקבל את המשאל ל-Valuation. אז אני מתקל זה. אז שוב ההנחה, אנחנו עכשיו נחזור לסטינג שהשחקנים יודעים תיאר של עצמם ממש. אז ההנחה כמו שתיארת לכם מנגנון, המנגנון הזה מקבל ביץ של שחקנים. אוקיי? אז המנגנון מקבל ממש את כל הביץ, וזה הנחה די חזקה, אבל אפשר להניח אותו, מכיוון שיש עקרון כלכלי מאוד נחמד שקוראים לו Revelation Principle, שאומר בעצם שזה הנחה ללא הגבלת הכלליות. בעצם כל מה שאפשר לממש בלי ההנחה שהם נותנים לנו את הערך שלהם, אפשר לממש עם ההנחה שהם נותנים לנו את הערך שלהם, בצורה טוב. אז בעצם אפשר להניח את זה בלי הגבלת הכלליות, וזה ממש מקל על העבודה של המנגנון, שהאלגוריתם להניח שהוא מקבל את הכלליות. אבל לצערנו זה לא תמיד המקרה, אז קודם כל יראו הרבה ניסויים, שאפילו ניקח מנגנון שהוא טרוספול, הרבה פעמים, והשחקנים יודעים את הערך של עצמם, הם עדיין לא יתנו את הערך שלהם למנגנון. קשה להם להבין שהם צריכים לעשות את זה, וקשה להם לבטא אותו, אז זה בעצם קשה לשחקנים. ולכן הרבה פעמים אנחנו רואים מנגנונים, שאו שיש איזה מידע חלקי, נניח אנחנו עוברים לבוקינג.קום, אנחנו רוצים לבוא לאמסטרדם, בתאריכים האלו, ואז אנחנו רוצים, רואים איזה רשימת מחירים על המנגנון, אנחנו לא נותנים להם את הערך שלנו כל מנגנון באמסטרדם, הרבה פעמים אין שום תקשורת בין השחקנים למנגנון, אנחנו פשוט רואים מחירים על המצרים. אבל מנגנונים כאלו, indirect mechanism, למרות שאפשר לטעון שיותר קל להשתתף בהם, קשה לתכנן אותם. יש מעט מאוד מקרים שיש לנו פתרון סגור עליהם. ומה שאני אתן לכם זה שימוש שלנו ב-reinforcement learning, כדי לתכנן כאלה מנגנונים. ולפני שאני אתן לכם את מה שעשינו, אני רק אדבר קצת על Learning Enabled Mechanism Design. אז לאחרונה ראו שבהרבה בעיות כלכליות, שפתחות הרבה זמן, אפשר להשתמש בכלי Machine Learning כדי לקבל התקדמות רצינית, בעצם לתכנן כאלה מנגנונים. אז יש הרבה תוצאות לאחרונה, אבל כל התוצאות האלו מדברות על direct mechanisms, שמניחים שהשחקנים נותנים את הפונקציית ווליואציה של המנגנון. ואני רוצה לדבר על indirect mechanisms. אוקיי? אז שוב, indirect mechanisms, כפי שכולם מכירים, הם מאוד נפוצים בפועל, אבל לצערנו אין פתרונות אנליטיים להרבה מקרים, מקרים מאוד פשוטים, נניח אנחנו רוצים לקבוע מוצר אחד ולקבוע את סדר ההצעת מחירים הכי טוב, הן כבר בעיות קשות. ובנוסף יש קושי ברגע שאנחנו לא מניחים שהשחקנים אומרים למנגנון את השווי שלהם, אז צריך איכשהו למדל את איך שהם התנהגו. ולטפל בבעיה השנייה, אנחנו, אלו שני פתרונות, אחד אנחנו תכננו מנגנונים מאוד מאוד פשוטים להשתתפות, שמאוד קל לעשות מה השחקנים יעשו, על זה אני אדבר עוד מעט, ובעבודה שעכשיו אנחנו עובדים על הגשה שלה, אנחנו מטפלים במקרה שיש תקשורת חלקית בין השחקנים למדינים, אנחנו מטפלים גם במקרה הזה. ואני אתחיל לדבר על sequential price mechanisms. אז מה זה sequential price mechanisms? אז נניח שהמוכר רוצה למכור מוצרים, נגיד תפוח ובננה, לסט של שחקנים. אז מה שהמוכר יעשה זה משהו מאוד פשוט. פשוט ילך לשחקנים בסדר מסוים, ויצא לכל שחקן, ופשוט ישים מחירים, תג מחיר על כל אחד המוצרים, ויגיד לשחקן, קח מה שאתה רוצה. ויבוא אליהם לכל שחקן פעם אחת. ואם הוא בא אליו פעם אחת, אז ברור מה הוא יעשה, פשוט ייקח את המוצרים שהכי כדאי. אז שוב, אנחנו מוכרים תפוח ובננה,
אז אנחנו יכולים אולי לבוא לשחקן ראשון, שולטון רוצה לקנות את הכוח $5, את הבנן $2, והשחקן הזה יעשה את ההחלטה שלו, אולי הוא יחליט לא לקנות כלום, אבל מה שחשוב זה שברגע שהוא מחליט את ההחלטה שלו, אז זהו, יוצא לנו משחק. זאת אומרת, מוצאים לו פעם אחת מחירים, ואז ברור מה הוא יעשה. אוקיי? יצא לנו שחקן הראשון, הוא לא קנה, ואז אולי נרצה להתקן את המחירים, כי יש לנו פחות אופציות אולי, אז נרצה אולי קצת להוריד את המחירים. אז אולי נוריד את המחיר של תקוח ל-$4, בינה ל-$1.50, ואז השחקן אולי יקנה את התפוח, ואז הוא ישלם $4.50 במדינון, יקבל את התפוח, ואז יש לנו רק עם הבננה, ויש לנו שחקן אחד, אז אנחנו ממש רוצים לקרוא את הבננה, אז נוריד את המחיר עוד ל-$1. אז המחיר יכול להשתנות, אוקיי? והשחקן מקבל. אוקיי. שאלות, מה זה סיכון של פרייס מכניזם? סופי, אתה מניח שמתישהו נגמרים הלקוחות. כן. או הבננות. אז, אז שוב, אפילו הסוג הזה שהממונים הוא מאוד פשוט, אז קודם כל אפשר לשאול פורמל בצורה כלכלית, למה הוא פשוט לסכן לשחק. וחוץ מזה, אפילו הסוג הזה פשוט שם, כן. אפילו הסוג הזה, הפשוט של המנגנונים, גם הוא בעצם בעיה קשה, שאנחנו לא יודעים לפתור הרבה מקרים פרטיים. ואני אספר לכם, אנחנו השתמשנו ב-reinforcement learning כדי לפתור את הבעיה, כדי לתכנן כל המנגנונים ולפתור את הבעיה. אוקיי, אז לפני שאני אספר לכם על הפתרון שלנו, אני אספר לכם מה ה-economic framework של מה הסביבה שאנחנו נמצאים בה. יש לנו אין שחקנים ואין מוצרים, ואנחנו מניחים שה-valuation profile, כל הוואליואציות, נגמים באיזושהי התפלגות D שבחינת הפרמק שלנו יכול להיות מאוד קליט או פרודקט דיסטריביושנל יכול להיות correlated, אוקיי? אז ההנחה שהיא סטנדרטית זה שלאלגוריתם למידה יש סמפל אקסס ל-D, הוא יכול לבוא ל-D, לבקש שתביא לי ואליואציות ואז הוא מקבל איזשהו כל הוואליואציות של השחקנים, יכול לבקש עוד סמפל וכך הלאה, איזשהו סמפל אקסס ל-D, והמטרה שלנו היא מאוד כללית, אז בעצם אנחנו לא מגבילים את זה בפרמוק שלנו, אנחנו רוצים למקסם בעצם כל אובג'קטיב שיכול להיות נגיד welfare שדיברת עליו, הרווח של המוכר נניח או איזשהו fairness notion נניח בהרבה סיידים כמו school choice תפעל עם fairness והמקסום הזה זה בתוחלת על פני D. כן. מה זה דקה valuation profile? זה צריך לכל קבוצה של מוצרים? אז זה לשחקנים בעצם, כאילו, יש לנו... לא, אבל ה-valuation profile יכול להיות ענק. כן. אפשר לדגום ממש... אז בפרמק הזה כן, אבל אנחנו נדבר על מקרים יותר... כן. איפה זה נראה מאוד דומה ל-Naps and Benefits. אוקיי. לך, מה הקשר? אני לא בטוח על מה אתה מדבר, אני אשמח ל... מה זה? בסדר. אוקיי. אבל... אני... אוקיי. נדבר עד אחר כך. אוקיי. אז אנחנו משתמשים ב-reinforcement learning, וזה נשמע מאוד כללי. אוקיי, אני אשאר אותך אחר כך. אז למה אנחנו משתמשים כזה כלי פטיש חזק? אז אנחנו מראים שהאדפטיביות היא מאוד חשובה. אפילו בקרימות פשוטים צריך הרבה אדפטיביות. אז אפילו במקרה שיש לנו מוצרים זהים במכירה, רק תפוחים נניח, וה-valuations על המוצר הזה נדגמים בצורה בלתי תלויה, קיים setting שאנחנו צריכים גם שהסדר יהיה אדפטיבי וגם שהמחירים יהיו אדפטיביים בשביל להשיג את הדבר האופטימלי. אז גם אנחנו נרצה ללכת הסדר שבו נלך לשחקנים יהיה תלוי במה שקרה וגם המחירים שנראה להם יהיה תלוי במה שקרה. צריך כאן המון אדפטיביות. אז אפילו אם במקרה כזה פשוט צריך המון אדפטיביות, אז במקרים יותר כלליים גם צריך אדפטיביות. ולכן אנחנו פורמלים את הבעיה בתור איזשהו partially observable macro decision process שבו ה-state הוא המצב כרגע בשוק, איזה שחקנים קיבלו מה ומה המוצר שנשארו וגם valuation שלהם וה-action זה מי השחקן הבא שנחלב ומה המחירים שהוא רואה וזה partially observable בגלל שהמנגנון לא יודע, אין לו גישה ל-private type של השחקנים, לא יודע מה הvalue של השחקנים. אוקיי, אז שומענו את הבעיה שלנו ואנחנו גם רוצים להבין אותה יותר במקרה מבנית, אז רצינו לשאול איזה מידע אנחנו צריכים לשמור על המנגנון לפוליסי הזה. בצורה הכי כללית אנחנו אולי נרצה לשמור את כל הסדר שבו יצאנו את הבחירים
מי, מה המחירים עצמם היו, מי קיבל מה, וכל, וכך הלאה, ואנחנו רוצים משהו קצת יותר מקובץ. אז במקרה שה-valuations הם, אז עכשיו שבנו הנחה, במקרה שה-valuations הם independent גמים, אנחנו רוצים מקסימום well for all revenue, אז אנחנו מראים שמספיק לשמור מהשחקנים שלא נגשנו אליהם ומה המוצרים שנשארו, בשביל לקבל החלטה אופטימלית, אבל בצורה מעניינת, אפילו אם ה-valuation הזה הם בלתי תלויים, אם אנחנו רוצים למקסם איזשהו משהו, איזה notion של הוגנות, אז אנחנו באמת, אז זה לא מספיק, לא מספיק לשמור רק מי נשאר ומה נשאר, כי באמת אכפת לנו מי קיבל מה בעבר בשביל הוגנות, אוקיי? ואם אנחנו, אבל לעומת זאת, לכל objective function בעצם, מספיק לנו לשמור את האלוקציה, מי קיבל מה עד עכשיו. וזה גם אנחנו מראים שיש מקרים שזה בעצם מכרחי באיזשהו מובן, שפחות, שיש מקרים שפחות space מזה לא יספיק לנו, פחות זיכרון ממה שצריך לשמור את האלוקציה לא מספיק לנו. ובניסויים שלנו, אנחנו משמשים ב-neural networks, ואנחנו שואלים באמת אם אי-לינארית הזאת הכרחית, אם אנחנו צריכים את ה-activation function לא לינארי, אנחנו שואלים בעצם אם מיפוי לינארי בין ה-state שלנו ל-action שלנו מספיק, ואנחנו מראים שלא, יש מקרים שבהם מיפוי לינארי לא מספיק כדי לממש את ה-policy אופטימלי. אוקיי? אז יש לנו הבנה מבנית של מה צריך להיות באלגוריתם, אז הרצנו גם ניסויים. אז רצנו הרבה ניסויים להראות את כל ההבנה המבנית שלנו של מה שיש לכם בעוד, שיש לנו באמת את מה שאנחנו בתיאוריה רוצים לראות, אנחנו בעצם יכולים לעשות את לראות את זה בפועל. לדוגמה, אם אנחנו רוצים למקסם מקסימום פרנס, שזה איזשהו נושן של הוגנות, אז אמרתי לכם שלשמור את השחקנים המצב שנשארו לא מספיק לנו, אז זה נתון למי שסאב אופטימלי, אבל לשמור את כל האלוקציה יספיק לנו. יש לנו כל מיני ניסויים כאלה שבאמת מראים בפועל שאנחנו צריכים ללמוד את המנגנון האופטימלי שיכול להיות מאוד מוזר וגם מראים לנו את מה שאנחנו מבינים. Okay. ואני קצת אגע בדומיין של המילה החלפית וכאן יש שני צ'לנג'ס. אחד, איך שאנחנו צריכים, אז עכשיו יש לנו תקשורת חלקית בין השחקנים למנגנון. אנחנו צריכים עכשיו למדל איך השחקנים מגיבים לנו, איך הם מתנהגים. והבעיה השנייה זה שאם יש לנו איזשהו התנהגות של השחקנים בעקבות מנגנון, עכשיו אנחנו מתאימים את המנגנון, משנים אותו, שיהיה אופטימלי, אז ההתנהגות לא תשאר קבועה, היא תשתנה גם. ההתנהגות שהשחקנים מתאימה את עצמם לאיך שהמנגנון יכול. אז לפתור את הבעיות האלו, אנחנו, אז קודם כל איך שמדענו את ההתנהגות של השחקנים, מדענו אותם בתור שחקנים שבצורה בו זמנית הם לוקחים no regret response, זה no regret learning, בנוגע למנגנון, ומה שנחמד בזה זה שני דברים, אחד זה שאפשר לחשב את ה-no regret הזה רק עם גישה למנגנון, policy, לא צריך בין השחקנים, והדבר השני זה שאפשר להראות שאם עושים את זה בצורה איטרטיבית, את ה-non regret הזה, אז בעצם השחקנים מתכנסים הרבה פעמים לאיזשהו מושג של משקל, שקוראים לו course correlated equilibrium, או גרסה בייזיאנית שלו במקרה שלנו. מה שנחמד זה שהרבה פעמים זה מתבצע בצורה יעילה. אז זה מושג קצת יותר רחב מנשק equilibrium, אבל יש איזשהו guarantee להתכנסות הרבה פעמים. אז יש לנו את ההתכנסות ל-equilibrium, ואז הם משתמשים במנגנון שוב לאסוף את ה-reward שלה. אז שוב, הבעיית אופטימיזציה הפכת להיות בעיה רק של המנגנון, למצוא את המנגנון האופטימלי של קודם כל התכנסות ל-equilibrium, ואז לאסוף את ה-reward. אז זה עכשיו, זה פרויקט שבדיוק בעשייה, ואנחנו מראים בניסויים שעל זה קודם זה עובד. אוקיי? אז דיברתי איתכם קצת, כן. למה לא להשתמש בסמול פריקט ולהבטיח קורלטיב ל-equilibrium? אז אפשר גם, אבל אנחנו רצינו פשוט יותר מהר כשהתכנסות. אוקיי, אז דיברתי אתכם קצת על המקרה שיש לנו למשחקנים מידע חלקי, ומקרה של המנגנון יש מידע חלקי, ואני רוצה לתת לכם לדבר על מחקר חדש, שנדבר על בעצם לשניהם יש איזושהי גישה חלקית למידע. נדבר קצת על federated learning. אז מה זה federated learning?
נניח יש לנו כאן בנקים שרוצים, כל אחד יש לו את המידע שלו, והמשימה של הבנק זה פשוטה. בא ללקוח חדש, רוצה הלוואה, רוצה לתת פרדיקציה אם הלקוח החזיר אותו או לא. אני מדבר על אפליקציה ספציפית, אבל בעצם זה מאוד רחב לפעמים. אז כל בנק יכול לשמש במידע שלו, אבל אם איכשהו הוא יכול לשמש במידע של אחרים, אז היה לו פרדיקציה יותר טובה. אבל הם לא רוצים לחלוק את המידע הזה אחד עם השני, כי הם מתחרים. אז פתרון שנהגה זה שכל אחד, שיש איזה סרבר מרכזי, וכל אחד יאמן איזה מודל למידע פרטי, ואת המודל הזה הוא יחלוק עם הסרבר, אולי עם איזושהי הצפנה הומומורפית, והסרבר מה שהוא יעשה, הוא יעשה אברג'ים לכל המודלים, הוא ישלח אותם חזרה לשחקנים. אז שוב, יש להם אלמנט של מידע פרטי, שכל אחד יש את הדאטאסט שלו, והמודל שהמנגנון הוא גישה למידע, הוא רק מקבל איזשהו מידע חלקי, אוקיי? אז יש את ה... אז חגו את השיטה הזאת שפר את הלרנינג, והראו שבאמת זה עובד טוב הרבה דברים. עכשיו אתה לא שואל אם כדאי להם לרמות במה שהם מעבירים? אז בדיוק זו השאלה. אז מה שפחות תסתכלו עליו זה שיש כאן עניין של אינסנטיב ברור, נניח בנק לאומי, אז במקום להעביר את המודל שלו, הוא יכול להעביר איזה מודל שלא עוזר ולא מפריע, ואז בעצם הוא יקבל ממוצע של האחרים, של המודלים של האחרים, ואז יהיה לו את המודל שהוא אימן בעצמו ואת המודלים של האחרים, אז בשילוב שלהם הוא יכול להשיג איזשהו יתרון תחרותי של הבנקים. יש כאן איזה עניין אינסנטיב מאוד פשוט, מאוד ברור שלא יתייחסו אליו. אז לסיכום, אני רוצה לטעון שהאפליקציות החדשות גם צריך להיות להם אכפת מאינסנטיב, נניח federated learning, ושגם אכפת להם, אנחנו צריכים לדעת לטפל במידע חלקי הזה של הרבה פעמים שיש לנו. אני רוצה לטעון שבאמת תחום מוכר שלי, e-com-CS, זו זווית טובה להתפתח את הבעיה. תודה רבה. ספציפית באובר יש צוות שלם שעובד על הבעיות האלו, לא רק אני, וזה בעיה מאוד קשה באמת, אז אפשר לשאול על הרבה פתרונות, אני לא יודע כמה שהצעתי היום, אבל זה בעיה קשה, יש גם בעיות אחרות, כמו עכשיו שהם יודעים לאיפה מגיעים, אבל לפעמים יש צריך לעשות אינסנטיבייזים להגיע לשם, לקבל את ה... יש הרבה בעיות האלו, זה סתם היה דוגמה ציבורית שלו. הבית, בזום, יש שם מעוניין לשאול? יש תמונות. לא, בצ'אט אף אחד לא שואל. יכולים לפתוח מיקרופון עכשיו, מי שרוצה. בצ'אט אין שאלות. זה אפשר? כנראה שאין לי.